הפטרת וירא. ושאחת בנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואתה ידעת כי עבדך היה ירא את אדוני, והנושה בא לקחת את שני ילדי לו לעבדים. ויאמר אליה אלישע, מה אעשה לך? הגידי לי מה יש לך בבית. ותאמר, אין לשפחתך חול בבית, כי אם אסוך שמן. ויאמר, לכי שאלי לך כלים מנחוס מאת כל שכנייך, כלים ריקים אל תמעיטי. ובאת וסגרת הדלת בעדך ובעד בנייך, ויסקת על כל הכלים האלה, והמלאת השיעי, ותלך מאתו, ותסגור הדלת בעדה ובעד בניה. הם מגישים אליה, והיא מוסקת, ויהי כמלות הכלים. ותאמר אל בנה, הגישה אליי עוד כלי. ויאמר אליה, אין עוד כלי. ויעמוד השמן, ותבוא ותגד לאיש האלוהים. ויאמר, לכי מכרי את השמן ושלמי את נשייך, ואת ובנייך תחיי בנותן. ויהי היום, ויעבור אלישע אל שונם, ושם אישה גדולה, ותחזק בו לאכול לחם. ויהי מדי עברו יסור שמה לאכול לחם. ותאמר אל אישה, הננה ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא, עובר עלינו תמיד. נעשנה עליית פיר כתנה, ונשים לו שם מטה ושולחן וכסה ומנורה. והיה בבואו אלינו יסור שמה. והיא היום ויבו שמה, ויסר אל העלייה וישכב שמה. ויאמר אל גיחזי נערו, קרא לשונמית הזאת. ויקרא לה, ותעמוד לפניו. ויאמר לו, אמור נא אליה, הנה חרדת אלינו את כל החרדה הזאת, מה לעשות לך? היש לדבר לך אל המלך או אל שר הסבא? ותאמר, בתוך עמי אנוכי יושבת. ויאמר, ומה לעשות לה? ויאמר גיחזי, אבל בן אלה ואישה זקן. ויאמר, קרא לה. ויקרא לה, ותעמוד בפתח. ויאמר, למועד הזה כעת חיה את חובקת בן. ותאמר, אל אדוני איש האלוהים, אל תחזב בשפחתך. ותאהר האישה ותלד בן, למועד הזה כעת חיה אשר דבר אליה אלישע. ויגדל הילד, ויהי היום, ויסה אל אביו אל הקוסרים. ויאמר אל אביו, ראשי ראשי. ויאמר אל הנער, סאהו אל אמו. ויסאהו, ויביאהו אל אמו, וישב על ברכיה עד הסהוריים. ויאמות ותעל ותשכיבהו על מטת איש האלוהים, ותסגור בעדו ותסה, ותקרא אל אישה ותאמר, שלחה נא לי אחד מן הנערים ואחת האתונות, וארוסה עד איש האלוהים באשובה. ויאמר, מדוע את הולכת אליו היום?
לא חודש ולא שבת, ותאמר שלום. גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.